אז אני רוצה להציג את דוקטור מיכאל ברוסילוב. אתם יודעים, כשיש לך את הזכות לעבוד בצוות גדול, אנחנו יכולים להרכיב פאזל באמת מעניין, וכל אחד תורם את החלק שלו במה שהוא טוב, במה שהוא הכי טוב, במה שהוא פחות טוב, ואז נוצרת בלילה מאוד מעניינת. אז אני שמחה להציג את מיכאל. מיכאל הוא חבר ורופא מצוין, שיש לו ידע רחב לא רק על המוח וההפרעות התפתחות של המוח, אבל גם במערכות האחרות, בלב ובשאר המערכות ברובה. אבל למיכאל יש משהו מאוד מיוחד, ואני מקווה שאתם תשבו עכשיו, תקחו פופקורן, כי מיכאל הוא קוסם. התמונות שלו והדמיה שלו היא מהממת, ויהיה לכם עכשיו את הזכות לא רק לשמוע את הניסיון הרחב שלו, אבל גם לראות באמת איזה אומנות הוא עושה מהמתמר. תודה רבה, מיכאל. אני רוצה להוסיף עוד מילה. אני יודע את זה על בשרי, שאתה מגיע לארץ, שזה לא ארץ שלך, ובמיוחד אם יש לך מפתא, לפעמים יש לך מזל, יש לך מפתא דרום אמריקאית או מפתא איטלקית, ואז כולם, אתה מהחבר'ה. כשאתה מגיע לארץ עם מפתאים מסוימים, אחד מהם זה מפתא רוסית, אבל גם מפתא צרפתית, גם מפתא אמריקאית, הישראלים, יש שם איזה מין ריאקציה נגדך. זה משהו שמי שלא חש את זה על בשרו לא יודע. ומיכאל הגיע אלינו אחרי שהוא כבר היה אולטרסונוגרפיסט מנוסה מאוד, והגיע ליחידה איפה שהיו אנשים, הרבה מאוד מהם מבוגרים ממנו, ותוך 24 שעות הפך להיות חלק של היחידה, מוערך ואהוב, ואני חושב שאין הרבה קליטות כל כך טובות כמו הקליטה של מיכאל. מיכאל היום הוא מאסטרו, הוא מאסטרו באולטרסאונד, זאת אומרת, אין הרבה כאלה שאני יכול להגיד את זה. אז מיכאל, הבמה שלך, תראה לנו מה שאתה יודע. תודה רבה, אתם שומעים אותי? אלכס? שומעים. אוקיי, אז בוקר טוב לכולם, אני כולי צמרמורת. מילים מאוד חמות לשמוע מחברים לעבודה, אני אף פעם לא קורא לו גוסטבו, כי בשבילי זה מנטור, אבא מקצועי, כל דבר בחיים, אבל מגוסטבו, חבר, לשמוע מה ששמעתי, זה פשוט צמרמורת. אני הולך לדבר היום, עכשיו, ולשתף אתכם בשעה אולי קרובה, בניסיון שלנו, באבחון שאנחנו עושים בבדיקות, שבדיקות באות אחרי שעשינו כבר סקירה שהיא סקירה מאוחרת. אוקיי. ואני רוצה להראות לכם, אני דווקא מתחיל ממשהו שהוא מאוד צעיר, ואני יודע שצופים בנו הרבה אנשים, גם בארץ, גם ברחבי העולם, והבחנה להערכתי היא הבחנה שאתם כולם כבר יודעים, אבל בסוף אני אדבר ואראה לכם מה זה. בינתיים תחשבו אם אתם רוצים. אז אני שמתי כותרת של ההרצאה שהיא כותרת של משפט שאני מאוד אוהב אותו. מאוד קשה לתפוס חתול שחור בחדר חשוך, במיוחד שהוא לא נמצא שם. אז כשאנחנו עושים סקירות בשבועות 22 ו-24, לעתים החתול הזה הוא לא נמצא שם. ועכשיו אנחנו בהדרגה נלך ונראה איך אנחנו תופסים את החתול הזה כשהוא מופיע, ומה יכול להיות סיבה להופעתו. אפשר לחלק ל4 פרקים גדולים, סיבות להפרעה בהתפתחות של המוח בשלבים מאוחרים של ההיריון, ואני הולך לפי השכיחות. הקבוצה הראשונה זה זיהום. קבוצה השנייה זה הפרעות קורטיקליות, קבוצה השלישית זה דימום, ומקום האחרון שהוא נדיר מאוד, נדיר מאוד שזה מופיע בעוברים, זה טומוס, גידולים. כולנו יודעים את המילות קסם או אותיות קסם, סטורץ',
אז מה אנחנו בודקים? אנחנו בודקים ציטומגלווירוס, טוקסופלזמוזיס, פרווירוס, הכנסתי גם זיקה, נעזוב את זה, זה לא רלוונטי לנו, גם בעולם זה כנראה טעם ונשלם לעת עתה, אבל לנו זה פחות רלוונטי. אז אנחנו נתחיל מ-CMV, כי זה זיהום הכי שכיח, ולקחתי סטטיסטיקה מארצות הברית, ותראו את הסטטיסטיקה, שבארצות הברית כל שנה עד 2% מילודים נולדים עם ציטומגלווירוס, 40,000. כאשר מתוכם 400 זה מקרים פטליים. מקרים פטליים זה נולדים ומתים. ו-8,000 ילדים, 8,000 ילדים שהם ילדים פגועים כל שנה מציטומגלווירוס. עכשיו תסתכלו בשביל להשוות. תזמונת דאון, 4,000 לשנה בארצות הברית. בנינו אימפריה שלמה להילחם בתזמונת דאון, שזה חצי מפגיעות בציטומגלווירוס. פטל אלכוהול סינדרום זה פחות רלוונטי לארץ, פחות שותים כנראה ופחות נשים שותים בהיריון, אבל עדיין תראו את הסטטיסטיקה בארצות הברית, זה פחות מציטומגלווירוס. הספינה ביפידה, שעכשיו זה טרנד חם, מנתחים, זה הרבה פחות מציטומגלווירוס שפוגע בעוברים בתוך הרחם. מה דפוס הפעולה של הווירוס? האם זה טרטוגן? האם זה פגיעה בסטם סלס? האם זה גורם לתהליכים דלקתיים? האם זה פגיעה וסקולרית בשליה? כולנו היום יודעים מה זה ציטוקיניק סטורם עם קורונה וירוס, אבל כנראה גם שם קורה ציטוקיניק סטורם. זה משנה אפופטוזיס, תהליכים של אפופטוזיס ובנייה. יש מאמרים חשובים, לא מעולם גינקולוגים, מאמרים חשובים מוירולוגים, שהם מדברים על כך שכל התהליכים האלה, כל דפוס הפעולה של הווירוס הוא נכון. השאלה שאנחנו תמיד שואלים, לפני שאני מדבר על אולטרסאונד, ואני שואל את עצמי, למה 40% עברה ולא 20? למה לא 100%? למה מאלה ש40% עברו, פגיעה ב5%, פגיעה קשה במוח? במה זה תלוי? ב-viral load, בתגובה של העובר, בתגובה של אמא? אין לנו תשובה טובה. מה שכן, אנחנו עם השנים למדנו לראות ועשינו תרשים זרימה שאנחנו יכולים להגיד האם כן יש פגיעה או אין פגיעה ומה השלכות לעתיד. אז מה שאתם יכולים לראות פה, אתם רואים זה קצת חתך שקצת קשה להגיד על ventricular dilatation, תאמינו לי שזה היה הרחבת החדרים. תסתכלו על הנוזל מסביב למוח, שמוח הוא קטן וזה אזורים שהם אזורים אוקציפיטליים, שזה לא אופייני שאנחנו רואים כל כך הרבה נוזל ומוח כל כך קטן באזורים האלה. תסתכלו על היפר-אקוגניטי, הבועקות של הרקמה סביב החדרים, שזה מבטא דלקת. אנחנו יודעים שהווירוס בא מהנוזל, בא מהנוזל מהחדרים, וזה מבטא דלקת ברקמת המוח, בפרנכימה. אתם רואים את ההסתיידויות, קלציפיקציות, ואתם כבר יכולים לראות, פרופסור מלינגר דיבר על סולקציה לא תקינה, וכבר אתם יכולים לראות פה סולקציה שהיא סולקציה לא תקינה. אתם רואים פה אקוגניות בתלמים, ואתם רואים אינטרוונטריקולר סינכיה, אתם רואים פה מין התדבקות שהיא קורית בתוך החדר. יש שינויים ששינויים גילינו אותם לפני שנתיים, שינויים שמופיעים מאוחר מאוד, לקראת סוף ההיריון, זה שינויים בגנגליוניק אמיננס או גנגליוניק רמננס, מה שנשאר מגנגליוניק אמיננס, כי הנוירונים כבר נדדו משם, ואתם יכולים לראות שיש שינויים באקוגניות. יש שינויים כאשר אזור הזה נהיה היפר-אקוגני לבן, ופה אתם רואים אזור שהוא אזור תקין. זה הוכחה שאנחנו רואים את השינויים לא בתוך החדרים, אנחנו רואים את זה מחוץ לחדרים, זה בהדמיה ב תלת מימד, במולטיפלנר, אנחנו רואים שאנחנו לא מדברים על קוריאות פלקסוס, אנחנו מדברים על הרקמה שהיא מחוץ לגבולות החדר. שבוע 32, אתם רואים עוד פעם שינויים אקוגניות בגנגליון אמיננס, אתם רואים שינויים ציסטים, התהליך מתקדם וגורם לציסטה בגנגליוניק אמיננס, רואים את הסינכיה, אתם רואים את הקלציפיקציה בתלמוס. ויש לנו שלוש הבחנות מובדלות. יש לנו CMV, CMV ו-CMV. ברגע שאתם רואים את הסינכיה, אין לנו משהו אחר, זה הבחנה שהיא הבחנה באולטרסאונד, עוד לפני שיש לכם תוצאות מעבדה, CMV.
שימו לב על האקוגניות פרוונטיקולרית. אקוגניות פרוונטיקולרית, אנחנו רואים בחתך פרסגיטלי, שהיא עוטפת חדר מקדימה אחורה, והאקוגניות היא שונה מאקוגניות שאנחנו רגילים לראות בלמינציה, זה הרבה יותר לבן, זה הרבה יותר בוהק. אתם רואים קלציפיקציות. אתם רואים שינויים בקורטקס, פולימיקרוגיריה, זה פגיעה מוקדמת יחסית. ואנחנו רואים את השליה. כשאנחנו רואים את השליה, שליה זה חלק קטן מכל הסיפור, אז אנחנו יודעים שהווירוס הוא בא מהשליה, אז שליה זה פחות מטריד אותנו. כמובן שמה שמטריד אותנו את כל השינויים במוח שאנחנו יכולים לראות. שבוע 24, עוד פעם, גניות פרוונטריקולרית, וצריך לזכור שכשאנחנו מתחילים לסרוק מוח בחשד או בהבחנה ראשונית ל-CMV, אנחנו הולכים לראות מה קורה סביב החדרים. וסביב החדרים, התמונה הזאת אנחנו יכולים לקבל בהדמיה נרתיקית. דרך הבטן מאוד מאוד קשה, פרופסור מניגר כבר אמר את זה, מאוד מאוד קשה לשפוט אקוגניות, כי הרגישות של המטמע היא לא מספיקה של להגיד מה קורה סביב החדרים. אז לכן מאוד מאוד חשוב לעשות בבדיקה וגינלית. נכון, אתם עכשיו אומרים, ואם הוא באקוז, החיים לא אידיאליים. אם הוא באקוז, יש לנו בדיקת דימות נוספת ששמה MRI, אנחנו נזהרים גם בה, ואלה דברים שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו לא יכולים לעשות מה שאין לנו. אבל הבדיקה האולטימטיבית זה בדיקה דרך הנרתיק. אתם רואים סולקציה שהיא סולקציה לא תקינה. כל זה תוצאה של פגיעה ב-CMV. עוד פגיעה ב-CMV, אתם רואים פה אזור היפר-אקוגני, שזה גם הדמיה מולטיפלנרית. זה פגיעה באזור גנגליוניק אמיננס. ככל הנראה, הפגיעה הזאת זה דימום שהתרחש כתוצאה מ-CMV. שבוע 28. כשאנחנו מדברים על הסינכיה בתוך החדר, זה באמת הידבקות בתוך החדר, אבל אנחנו יכולים גם לראות שיש פה כבר פגיעה ברקמת המוח. כלומר, הנזק הוא הלך ופגע כבר בפרנכימה מוחית. הנזק הוא מתרחב. עדויות. שבוע 29 ושלושה ימים. אתם יכולים לראות פה בחתך אקסיאלי, הגישה היא בגישה נרתיקית, משום שהראש היה מאוד מאוד נמוך באגן, לא הייתה אפשרות להשיג את הבדיקה בגישה בטנית. אתם רואים שחדרים הם חדרים מורחבים, יש ונטריקולה מגליה. יש קלציפיקציות. ויש פגיעה בצרבלום. צרבלר היפופלזיה, פגיעה מאוד קשה, מאוד קשה, התהליך הוא התחיל מוקדם. ואישה בחרה בלהמשיך בהיריון, ואתם רואים פשוט מה שנקרא Natural History of Disease, אתם רואים פשוט התקדמות של המחלת CMV, למרות שאנחנו לא רגילים לראות את זה, כאשר הבחנות אנחנו עושים מוקדם יותר, ונשים הולכות להפסקות הריון, אישה בחרה להמשיך בהיריון עד שלב זה. עוד מקרה מאוד מעניין, שבוע 33, אנחנו ידענו שלאישה יש CMV, ושימו לב, הבדיקה בשורה העליונה זה בדיקה בגישה בטנית. בדיקה בגישה בטנית, ובגישה בטנית אנחנו קיבלנו תוצאה שאתם רואים פה עכשיו, זה ציסטה טמפורלית, כאשר אנחנו צופים על האזור הטמפורלי דרך מסטואיד. זה הגישה היחידה שיכולנו להגיע לשם בכלל, כשאנחנו מדברים על בדיקת מוח, מאוד מאוד חשוב להבין שהבדיקה זה קצת פילוסופיה, אומרים לנו אל תעשו דיקור מישפיר, אומרים לנשים אל תעשו דיקור מישפיר, תגיעו למקום, יעשו בדיקה מכוונת מוח. אתם צריך לזכור שאחרי בדיקה מכוונת של מוח עומד בן אדם שניסיון כזה או אחר, העובר שהוא שוכב בתנוחה כזו או אחרת, והמכשיר, יש לו יכולת או אין לו יכולת. זה מילים מאוד יפות להגיד, תלכו לבדיקה מכוונת ואז אם הכל תקין, אז אנחנו בסדר. תמיד צריך לזכור שאנחנו בני אדם ואנחנו יכולים לפספס, אנחנו יכולים לטעות, ולחשוב טוב בהתוויות כן או לא לעשות דיקור מישפיר, על מנת לוודא חדירה של הווירוס לעובר. אז פה אנחנו נפלנו על העונה הטמפורלית, שהיא מאוד קשה להשגה, אבל פה רואים שיש ערס של עונה הטמפורלית, בגישה בטנית.
פה אנחנו רואים תהליך שהוא תהליך LSV, לנטיקולוסטיאת וסקולופתיה, ובגישה הנרתיקית אנחנו כן, כשאנחנו כבר ידענו שיש את הציסטה טמפורלית ואנחנו ידענו לכוון, אנחנו הגענו גם בגישה נרתיקית וראינו שהעונה הטמפורלית היא עונה שהיא פגועה, שהיא נפגעה. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על late findings, כשאנחנו מדברים על שבוע 5-6, ואנחנו מסתכלים בגישה בטנית, אישה הייתה אצלנו במעקב מתחילת הריון ועד השלב הזה, וכל הבדיקות היו תקינות, והיא הגיעה לבדיקה אחרונה כדי לקבל מאיתנו ברכה ללידה, אנחנו שמים מטמר, ולכאורה הבדיקה היא בדיקה תקינה, אנחנו לא רואים שום דבר בגישה בטנית. אבל אמרנו שאנחנו רוצים לוודא מה קורה עם המוח בגישה נרתיקית, בקירוב, במטמר שהוא מטמר רגיש יותר, ואז אנחנו מקבלים שינויים בגנגליון רמיננט, אנחנו מקבלים LSV, ואנחנו מקבלים ממצא ציסטי באותו אזור שהיה גנגליון רמיננט פעם. מה המשמעות של הממצאים? המשמעות בעיניי או בעינינו היא מאוד חשובה, כי אנחנו מראים את המידע הזה, הילד הזה הלך ללידה, אישה ילדה, מאוד חשוב לנו להעביר את המידע הזה למטפלים, לרופאי ילדים, כדי שהם ידעו איך אחר כך לטפל בילד וכל מה שתהיה לטיפול לילדים בציטומגל הווירוס, לא ניכנס לזה. טוקסופלזמוזיס, זה גם חלק מהבירור שאנחנו עושים, טוקסופלזמה גונדי, זה חבר ותיק וישן שלנו, הוא קיים בכל העולם, למזלנו, הרבה פחות טוקסופלזמוזיס שאנחנו רואים אותו בארץ, וככה הוא נראה במיקרוסקופ. ועכשיו, איך הוא עובר? אל תזרקו ואל תגידו למטופלים של המטופלות שלכם לזרוק חתולים מהבתים. המקור ההדבקה העיקרי זה חיות בר. חיות בר שעושים את הצרכים שלהם, ואז חיות חיות בית הולכות ואוכלות את זה, אנחנו אוכלים בשר של פרות, ומשם זה מקור העיקרי של טוקסופלזמוזיס. גם חתולים יכולים להעביר, אבל המקור העיקרי זה בשר. וכיוון שבארץ כמעט ולא אוכלים בשר לא מבושל, אז למזלנו אנחנו פחות פוגשים טוקסופלזמוזיס בארץ. שוב, אמרנו שהוא מפוזר בכל העולם. ומה שחשוב בתהליך של טוקסופלזמוזיס, צריך לזכור שהשיליה בשלבים מאוד מוקדמים זה בריאר מאוד טוב לטוקסופלזמוזיס. ועברה בשליש הראשון קורית רק ב-10%. ומה זה אומר? אותם 10% שהטפיל כן הצליח לחדור את השיליה, הם יהיו מקרים הקשים. בשליש השני זה קרוב ל-30%, ולקראת סוף הריון זה עד 70%, כי השליה היא מאבדת מיכולת לעצור את הטפיל עם התקדמות בהריון. וזה תרשים זרימה של הטיפול, כולנו מכירים את זה, לא ניכנס, עדיף שנדבר על אולטרסאונד, כל הדברים אפשר לראות גם בספרות. וזה מאמר של פרופסור מלינגר, שהוא פרסם עם קבוצה מדרום אמריקה, ושוב אמרתי שהמקרים האלה זה מקרים שנכנסו למאמר מדרום אמריקה, כי למזלנו יש פחות טוקסופלזמוזיס. ותראו איך זה נראה, רואים ונטריקולומגליה, רואים נודולים, גושים, תוך פרנכימטיים, ואכוגניות פרימטריקולרית שהיא מאוד דומה לאכוגניות של שראינו בציטומגלווירוס. עוד פגיעה אחת בטוקסופלזמוזיס. לא צריך להרחיב בדיבור, אתם רואים שכל המוח הוא פגום, ותכף נדבר בהמשך על עוד דברים, והוא מזכיר פה מאוד משהו, וככה נראה טוקסופלזמוזיס עם פגיעה שהיא פגיעה רחבה. עוד פוקוסים מודולריים של טוקסופלזמוזיס ואסטריטיס. אישה בהיריון, שבוע 22, הכל היה תקין, סרוקונברשן זה פחות אופייני, סרוקונברסיה הייתה בשבוע 30 ועדיין תראו לאיזה פגיעה זה יכול להגיע. עכשיו אנחנו נדבר על פרוווירוס. פרוווירוס, הוא קיבל את השם הזה כי זה וירוס הכי קטן בין כל הווירוסים שאנחנו מכירים.
והוא אחראי על עד כ-50% אחראי על היווצרות של ההידרופס פיטליס נון אימיון. ואנחנו יודעים שהווירוס הזה עובר מאישה לעובר, ואנחנו יודעים שבזמן המגיפה של הווירוס זה יכול להגיע להדבקה עד כ-10% בכלל האוכלוסייה, באוכלוסייה של נשים יולדות. עובר, עוד פעם, אנחנו עכשיו כולנו בעולם של בסטרס של הווירוסים, הוא עובר עם טיפות, הוא עובר עם דם, והוא עובר מאימא לעובר. וזה המקרה, מטופלת שהגיעה לסקירה מוקדמת, אתם יכולים לראות שהלב של העובר לגמרי תקין, זה הערכתי בכל זאת, אתם יכולים לראות שאין שום אזכור לעיגול נוזלים בתוך הבטן, ראש, וזה היה בשבוע 16 ויומיים, כאשר מטופלת מגיעה לסקירה שנייה, בשבוע 22 ו-4 ימים, אתם רואים שעברו בסך הכל 6 שבועות, אנחנו רואים עובר שהוא עובר הידרופי. אנחנו רואים פה נוזל בתת אור, אנחנו רואים נוזל בחלל הבטן, והיה נוזל סביב הלב. מיד הולכים ובודקים מהירות זרימה ב-MCA ומגלים שמהירות הזרימה היה 63 סנטימטר לשנייה, שזה 2.11 מום, שזה קטסטרופה, אז עובר הזה עובר אנמי, והסיבות שיכולות להיות, אמרנו שזה ככל הנראה זה פרוווירוס, הייתה ספיקת לב. מעניין אותנו מוח. תצפו שנייה בסרטון. אנחנו רואים שמוח הוא מוח לא תקין. הוא מוח לא תקין לא באיקוגניות של פרנכימה מוחית, וגם אתם רואים ציסטה בשלב מסוים. אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים באזורים הפרונטליים, שוב משתמשים בטכניקה מולטיפלנרית, אנחנו רואים פה שינוי באקוגניות באזור הפרונטלי, גם בחתך הקורונרי, גם בחתך הסגיטלי וגם בחתך האקסיאלי. זה רקמה שהיא רקמה בצקתית. אתם רואים פה ממצא ציסטי, שממצא ציסטי שזה הרס באזור הגנגליון אמיננס. כלומר, זו תוצאה של האנמיה הקיצונית. המטופלת הגיעה לבית חולים רמב״ם ודיברתי עם חבר עידו שול, עשו בירור, ובירור הראה שזה אכן פרוווירוס. פולו-אפ, אישה קיבלה עירוי דם אחד, כלומר עובר קיבל עירוי דם אחד, ואישה בחרה להפסיק הריון. מאוד קשה, אבל יש פה פגיעה שהיא פגיעה מאוד קשה ומאוד קשה לחזות התפתחות העתידית של העובר והיילוד לאחר הלידה. קבוצה השנייה זה דימומים. אנחנו יודעים שיש שלושה גורמים העיקריים שהם אחראים על הופעת הדימומים תוך רחמיים. הקבוצה הראשונה זה נייט. זה נאונטל, אוטואימיון, אלואימיון, טרומבוציטופניה, טרומבופיליה, והשחקן שהוא שחקן יחסית חדש ומשמעותי מאוד, זה פגיעה בגן COL4A1. שבוע 22, שם מגיעה לסקירת מערכות, סקירת מערכות שנייה, זה למעשה בדיקה הראשונה שאישה עושה בהיריון, ואתם כבר יכולים לראות פה שיש פה שינויים במוח, והשינויים האלה הם מאוד מאוד אופיינים לדימום. אתם רואים פה בצקת בפרנכימה המוחית, זה סריקה בחתך הקורונלי, זה סריקה בחתך האקסיאלי. ומה אנחנו רואים בתמונות סטילס? אנחנו רואים פה ונטריקולה מגליה שהיא קלה יחסית, מיילד. אנחנו רואים פה אי סדירות בדופנות החדרים, שזה קרישי דם. ואנחנו רואים ככל הנראה שהדימום הוא התחיל מאזור של גנגליוניק אמיננס. ועכשיו אנחנו צריכים להחליט במה מדובר, איזה דרגת חומרה יש לדימום. מאמר שהוא מאמר כנראה שהוא הכי חשוב וכנראה שהוא יחיד שהוא מאמר רציני, זה מאמר של פילו, שמדברים על האוטקאם, על התוצאות של הילדים שהיה להם דימומים תוך מוחיים במהלך ההיריון. אנחנו מדבר עכשיו על החלוקה, אנחנו מדברים על הופעת הדימום שהוא מוגבל לג'רמינל מטריקס, זה דרגה 1. אנחנו מדברים על דרגה 2, כשאנחנו רואים שיש קרישי דם
בתוך החדרים, אבל אין הרחבת החדרים. דרגה שלישית, כשאנחנו מדברים על הרחבת החדרים, ויש יותר מ-50% מנפח החדר שהוא תפוס עם קרישי דם, אנחנו מדברים על דרגה הרביעית, שזה פגיעה בפרנכימה. וכשאנחנו מדברים על פגיעה בפרנכימה, צריך לזכור שזה לא פריצת דם מחדרים. הפגיעה בפרנכימה זה פגיעה שהיא נוצרת מלחץ, מגודש שהוא נוצר במערכת הורידים, מערכת הורידים הקטנה בפרנכימה המוחית, ושם קורה ההרס המוחי בפרנכימה. והתוצאות של המאמר, תוצאות הן ממש ממש מפחידות. 40% מהעוברים מדרגה 2 ומעלה מתו בתוך הרחם, במאמר שלהם, ומאלה שכן שרדו ונולדו, יותר מ-50% היו ילדים פגועים. אז כשאנחנו חוזרים ואנחנו מסתכלים על התמונות, להערכתי, זו הייתה דרגה 3-4, הייתה דרגה 3-4, וכשאנחנו דנו בישיבה המולטי-דיסציפלינרית שלנו, הראיתי כמובן את המקרה לחברים, והרדיולוג שלנו, דוקטור ליאת בן סירה, היא אמרה דבר שהוא פשוט נחרד בי, היא אמרה שהדרגה, מי שקובע דרגה חומרה זה מי שראה את הדימום הראשון. אם היו אחר כך שינויים שהלכו ונעלמו, זה לא משנה את ההבחנה, וכנראה שזה נכון. אנחנו מדברים על טרומבופיליה, יצא לי לדבר עם פרופסור טלי סגיל לפני יומיים, ואני שאלתי אותה מה היא חושבת על הטרומבופיליה כפקטור לדימומים, אומר שזה הפקטור. מצאתי מאמר או כמה מאמרים, אני לא אציף אתכם בכל זה, עוד פעם אפשר לבדוק באינטרנט, שפה אנחנו רואים פה פגים, שתי קבוצות, שקבוצה אחת כן עם טרומבופיליה וקבוצה השנייה בלי טרומבופיליה, ותוצאות די דומות. אבל עדיין כנראה שזה מאמר קטן ולא מספיק מקרים, כנראה שכן טרומבופיליה זה כן פקטור מאוד חשוב בהופעת דימומים תוך מוחיים. נייט, אנחנו כולנו יודעים מה זה נייט, זה נוגדנים שהם נוגדנים כנגד טרומבוציטים של אבא, שמגיעים לעובר ועורסים את הטרומבוציטים וגורמים לטרומבוציטופניה, זה תהליך שהוא מאוד מאוד דומה לתהליך של ABO, אנטי-D מה שנקרא, או קבוצה D, רק שהנוגדנים האלה מתיישבים על קולטנים על התעשיות ולא על אריתרוציטים, וזה גורם לירידה בטרומבוציטים, טרומבוציטופניה העוברית, ואלה חמישה נוגדנים החשובים שהם אחראים על הופעת הדימומים בהיריון, ויש עוד תת קבוצות. אוקיי. כשאנחנו נותנים ייעוץ לגבי דימום, מה אנחנו יכולים להגיד למטופלת, מה עליה לעשות? אנחנו אומרים, את הולכת לעשות בדיקות, את הולכת לעשות נייט, את הולכת לעשות טרומבופיליה, וכל פור איוואן זה עדיין תהליך שהוא תהליך מורכב, לא מבצעים אותו בארץ, וזה עדיין במסגרת מחקר, אבל זה דבר שהוא דבר חשוב. ואנחנו מדברים על ארבע קבוצות שאפשר לחלק, שהיה תינוק עם טרומבוציטופניה שהוא נולד, היה כן דימום, אבל לא נמצאו נוגדנים, היה תינוק שהיו נוגדנים ולא היה דימום, וכך הלאה, והכי מסוכן, ולהריונות העתידים, אנחנו רואים שכן יש סרולוגיה חיובית לנייט, ודימומים מתחת לשבוע 28. זו קבוצה שהיא מועדת לפורענות בהריונות העתידיים. כל 4A1, קולגן שהוא אחראי על הבנייה של השלד של הרבה רקמות בגוף האדם, ומה שחשוב לנו זה, חשוב שזה בנייה של כלי הדם. וברגע שיש פגיעה בגן כל 4A1 או כל 4A2, יש כלי דם שהם כלי דם שבירים, וזה יכול לגרום גם לדימומים תוך מוחיים. יש 4 פאטרנס, פנוטיפ פאטרנס לתורשה, אתם יכולים לראות, לא נפרש את זה, נתקדם למקרים. שבוע 26, אישה מגיעה, ואנחנו רואים פה שדופנות החדרים הם לא סדירים, אנחנו רואים פה היפרקוגניות בדופנות החדרים, וזה שרידים של דימום שהיה. כרגע, עוד פעם, קשה להגיד מה דרגת החומרה הייתה בתחילת התהליך, כרגע זה נראה שזה דרגה 1. לעומת זאת, אתם יכולים לראות פה בשבוע 33, אתם יכולים לראות פה הרס מוחי,
אתם רואים פה חדרים שהם חדרים לא סדירים, חתך הקורונלי, בחתך הקורונלי אתם רואים פה קריש דם, אבל מעבר לקריש דם, שימו לב מה קורה קרוב לקרניים הקדמיות של החדרים הלטרליים, זה עונה שהיא לא פגועה וזה עונה שהיא פגועה. תראו מה קורה עם פרנכים המוחי. היא מאוד דקה, היא הרוסה, כלומר אנחנו מדברים פה על דרגה 4 של דימום תוך מוחי. עוד מקרה, שבוע 34, אנחנו סורקים לאט לאט. גם פה אתם יכולים לראות שזה דימום תוך מוחי, דרגה 4, ופרוגנוזה היא פרוגנוזה מאוד מאוד לא טובה. מקרה שהגיע, כל המקרים, המקרה הזה הגיע כשכבר היינו בסוף יום עבודה, הגיע למיון עם הבחנה משוערת של ונטריקולומגליה, וכמובן אנחנו מקבלים פה גם ונטריקולומגליה, ואנחנו רואים פה שזה תוצאה של דימום, דימום מאוד קשה, כאשר אחד מהעונות נרסה כליל. נושא שהוא מאוד בעייתי לדבר עליו, פרופסור מיילינג ידבר בהרצאה מצוינת, מדהימה שלו, על השינויים המוקדמים, אני אגע בכמה מילים על השינויים שמתרחשים אחרי שעשינו סקירה שנייה, ואנחנו מדברים פה, אני לקחתי שלוש דוגמאות, אני מדבר פה על נודולר אתרוטופיה, פולימיקרוגיריה ולזנציפליה. אנחנו יודעים שיש שלושה סוגים של אתרוטופיה, השכיחה ביניהם זה אתרוטופיה פרימנטריקולרית, השנייה זה סובקורטיקל והשלישית זה בנד אתרוטופיה. מה שקורה זה שכמו שאמר עוד פעם פרופסור מיילינגר, מצטט אותו הרבה, שעמומים קשים קל לאבחן, עמומים קלים קשה לאבחן אותם, וכשאנחנו מדברים על שתי קבוצות האלה, בדרך כלל זה בא עמומים נוספים במוח ובמערכות אחרות, ומה שבא כממצא בודד בדרך כלל זה PVNH, פרימנטריקולר נודולר אתרוטופיה. מה זה אתרוטופיה? זה הצטברות של הנוירונים שבגלל הבעיית הנדידה, ההיווצרות שלהם היא היווצרות תקינה, אבל הם לא יכולים לנדוד למקומות שהם צריכים להגיע, לקורטקס, והבעיה היא לא בעיה בנוירונים, הבעיה זה בעיה במסילות, דנודציה של המסילות, שפשוט לא מאפשרת לנוירונים שהם נוצרו להתקדם, ואז הם פשוט מתאספים ועושים גושים סביב חדרי המוח. המצב הזה הוא יכול להיות חד צדדי, דו צדדי, סימטרי, אסימטרי, מגוון, הוא יכול להיות מגוון, ופה אתם רואים הופעה מאוד מאוד מוקדמת. שבוע 21, אתם רואים פה נודולים. שבוע יותר מתקדם, גם פה אתם יכולים לראות בהדמיה מולטיפלנרית. אני, מילה אחת, אני חושב שהדמיה מולטיפלנרית היא מאוד חשובה, שאין כמוה, אבל מאוד חשוב לשמור על החתכים, חתכים סטנדרטיים. אנחנו לא יכולים לצפות, לשים מטמר איפשהו בצד ולקבל תמונות טובות על ידי זה שאנחנו מסובבים ועושים משחק עם המכשיר. הכל מתחיל מחתך שהוא חתך אידיאלי, ומשם אנחנו פשוט מקבלים חתכים נוספים לקונסטרוקציות, ופה אתם יכולים לראות באזור הזה, בדופן, בחלק התחתון של הדופן החדר הלטרלי, אתם רואים פה בליטות. אלה נודולים, וזה בהגדלה. אתם רואים עד כמה אפשר יפה לראות כשאנחנו עושים בדיקה שהיא בדיקה טכנית טובה. הביטוי קליני הוא יכול להיות שונה. אם הופעה של הנודולים היא בחלק האחורי, יש פגיעה בהיפוקאמפ, בצרבלום ובגזע המוח. ואם זה נודולים שהם דיפוזיים, אמרנו שבדרך כלל זה מלווה במומים נוספים. עוד מקרה של מטופלת שהגיעה בשבוע 24, היא הגיעה לסקרינינג רגיל, סקרינינג מאוחר, ומה שקפץ לעין זה אי סדירות בדופן החדר. אי סדירות בדופן החדר. ששום דבר מזה אנחנו לא יכולים לראות בחתך האקסיאלי. חתך האקסיאלי הוא חתך מצוין, אבל הוא בהחלט לא מספיק. וכשאנחנו עוברים לחתך מיד-סגיטלי ופרה-סגיטלי, אנחנו מגלים פה שיש אי סדירות בדופן.
כמו שאמרנו, אנחנו לא קופצים ישר להבחנות, אנחנו לא יודעים אם זה ילך להתקדם, אנחנו לא יודעים האם זה יעצר באיזושהי הסדירות וכל השאר יהיה תקין. הזמנו מטופלת למעקב, וזה מה שמקבלים בשבוע 28. בשבוע 28 יש תמונה שהיא תמונה מאוד אופיינית להופעה של ה-PBNH. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים חדר שהוא חדר מרובע ולא מעוגל, ואנחנו רואים נודול, כלומר משהו שהוא תופס חלק הפנימי של קרן הקדמי של החדר הלטרלי. כלומר, ההסדירות הזאת שהתחלנו לראות אותה בשבוע 23-24 היא הפכה להיות הפרעה קורטיקלית, נודולים. עוד פעם, הדמיה שהיא הדמיה מולטיפלנרית, ומה שהיה מעניין במקרה הזה, זה שאנחנו רואים פה חדר רחב יותר וחדר צר יותר, שזה חתך הקורונלי, והרוב הנודולים הם הסתתרו בחדר, בחלק הקטן, כלומר שהוא קשה להשגה, ובחיים לא הייתי רואה את זה אם לא הייתי משתמש בהדמיה המולטיפלנרית שהיא ממש מכוונת בחתכים הנכונים. האיטיולוגיה, זה יכול להיות איטיולוגיה שזה X-Link, FLNA, זה יכול להיות קשור למוטציה ב-RFGF2, לרוב לא מוצאים שום דבר בבדיקות הגנטיות. ליזנצפליה, ליזנצפליה זה, ממילה ליזנצפליה זה מוח חלק, זה הפרעה בהתפתחות של המוח. הראה לכם פרופסור מלינגר בהרצאה שלו שאנחנו התלבטנו קשות, כי לא תמיד ליזנצפליה, מה שאנחנו יכולים לדמיין, שזה פשוט כדור, כמו כדור רגל, שהכל חלק, יכול להיות גרדיאנט. חלק יכול להיות שכן מתפתחת סולקציה, שאומנם יכול להיות לא תקינה, ורק בחלק יכול להיות מוח שהוא מוח חלק. יש עיבוד של שש שכבות, אני לא ארחיב, אתם כבר ראיתם את זה, יש עיבוד של שש שכבות, אז במקום שש שכבות יש שלוש שכבות, וזה מקרה של ליזנצפליה בשבוע 35. זה באמת עונה פרונטלית, היא חלקה לגמרי, אין פה שום גרדיאנט, זה ליזנצפליה קלאסית. פולימיקרוגיריה. פולימיקרוגיריה זה כאב ראש לא קטן, הייתי אומר שזה כאב ראש גדול. פולימיקרוגיריה יכולה להופיע עם ראש גדול, עם ראש קטן, היא יכולה להיות דיפוזית, היא יכולה להיות עם גרדיאנט, ולך תחפש כל האזורים האלה שיכולים לבטא את ההתפתחות לא תקינה, התקפלות לא תקינה של רקמת המוח, של קליפת המוח. מה שחשוב לזכור שההופעה הזאת היא הופעה מאוחרת. כשאנחנו עושים בדיקה בשבוע 22-23, זה צריך להיות משהו נוסף כדי שאנחנו נוכל להגיד שיש פה רמז להפרעה קורטיקלית. כי בדרך כלל, גם במצב שהוא נקרא מילר דיקר, שזה מוח בצורת שמיניה, מילר דיקר, אתה בשבוע 22 מקבל מה שאתה צריך לראות, אתה רואה סילביאן פישר, אתה רואה פריטוקציפיטל, ואתה שולח אישה לשלום, היא הולכת ובשבוע 28, 29, 30, שום דבר לא מתקדם. אז זה מאוד מאוד מוקדם, וכל הדברים האלה הם באים הרבה יותר מאוחר, הרבה יותר מאוחר ממה שאנחנו עושים סקירה שנייה. כמו שאמרנו, הדבר הזה הוא יכול להיות פוקלי, מולטיפוקלי, דיפיוזי, אונילטרלי, כל מיני וריאנטים שונים ומשונים. צריך לזכור ש-70-70% הופעה זה באזור הפריסילביאני, באזור פריסילביאני. וזה המקרה, פה אתם יכולים לראות עונה פרונטלית בחתך הקורונלי, ואתם יכולים לראות סופיריור ג'ייר מיד, אינפיריור ג'ייר, וזה המקרה, זה אותו שבוע. תראו מה קורה פה, תראו לאזור הזה, תסתכלו על האזור הזה, באזור שהוא טמפורלי, שהוא נראה כמו מסור. זה לא סולקציה רגילה, זה לא סולקציה שאנחנו יכולים לראות אותה במקרים התקינים, וזה בהגדלה. זה אזור של PMG, פולימיקרוגיריה. מאוד קשה לאבחן, מופיע מאוחר, הוא מאוד בוגדני, צריך לדעת ולהכיר טוב שלבי התפתחות של הסולקציה במהלך ההיריון בכל האזורים של המוח. ועכשיו אנחנו נדבר על גידולים, שהראשון ביניהם זה גידול, איך שאנחנו לא נסתכל על זה, זה ליפומה.
ליפומה שהיא מופיעה באזורים פריקולוסליים, וזה מקרים שמופיעים אחד ל-1,700 מקרים. אפשר לחלק לשתי קבוצות, שתי קבוצות מורפולוגיות שונות. יש טובולו נודולר ליפומה. אלה ליפומה שהן יותר מסוכנות, זה גושים עד שיכולים להגיע עד לשני סנטימטר. זה מקרים שהם מקרים יכולים לגרום להפרעה קשה בהתפתחות. ובדרך כלל, בדרך כלל זה קשור לתסמונות כמו תסמונת פאי. תסמונת פאי, אתם יודעים שזה פריקולוזל ליפומה, זה גושים בפילטרום וזה ספליט נוס, זה שסע באף. לעומת זאת, רוב המקרים של הליפומות שאנחנו רואים זה קורביליניאר ליפומה. זה שכבה דקה שהיא עוטפת קורפוס קלוזום מקדימה אחורה. וההופעה של ההתפתחות לא תקינה בקורביליניאר ליפומה היא כמעט אפסית. אף פעם אפשר להגיד אפס, אבל כמעט אפסית. למה זה קורה? זה קורה בגלל זה, בגלל התהליך שהוא תהליך שהוא נעצר של ריזורציה של פרימיטיב מנינגס בשבוע 8 עד 10, והפרימיטיב מנינגס הוא הופך להיות רקמת שומן. שבוע 25 ו-5 ימים, חתך האקסיאלי שכולנו עושים, שום דבר אי אפשר לראות פה. ופה אנחנו מתחילים לראות, למיטב זיכרוני זו בדיקה שביצע דוקטור בירנבאום. מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה אקוגניות באזור שהוא אזור קדמי מעל קורפוס קלוזום בחתך הקורונלי. ואז אנחנו מתקדמים לחתך הסגיטלי, ובחתך הסגיטלי אנחנו רואים רקמה היפר אקוגנית שהיא עוטפת קורפוס קלוזום ומייצרת מין לחץ כזה, לוחצת כמו אל ספוג על קורפוס קלוזום. ככה זה נראה במדידה. אנחנו רואים שזה קורפוס קלוזום, אנחנו רואים פריקולוזל ארטרי שעוטף את האזור הזה. וכמו שאמרנו, אנחנו רואים פה אזור היפר אקוגני מעל זרועות של קורפוס קלוזום בחתך הקורונלי. זה חתך הסגיטלי. חתך הסגיטלי בשבוע 34 ימים, זה קדמת המוח, ואנחנו רואים פה רקמה פריקוגנית קורביליניאר ליפומה. ועכשיו אניגמה. עכשיו אניגמה, כשאנחנו מדברים על קורפוס קלוזום, זה בכלל נושא בעייתי, כלומר אנחנו כולנו יודעים שצריכים לבדוק, כלומר, מה פרקטיס היום לא לבדוק קורפוס קלוזום. וקורפוס קלוזום לכאורה אתה בודק או שהוא יש או שאינו או שהוא משונה, ומה אנחנו עושים כשאנחנו רואים קורפוס קלוזום בשבוע 23? זה מקרה מחברי הטוב. לפני שאני עוצר אותך, זה לא מה פרקטיס להבחין את הקורפוס קלוזום, על פי ההנחיות הישראליות, על פי ההנחיות העולמיות, בשום מקום אין דרישה לראות את הקורפוס קלוזום, וכל עוד שאין דרישה, זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד את זה. סליחה. אוקיי. אז אחרי הערה של פרופסור, שהיא כמובן מקובלת, אנחנו בודקים למרות שאין דרישה. אז החברי הטוב, דוקטור מוסטפא עימאד, שעובד בצפון, קשר אליי באיזה יום ואומר, אני לא מבין מה קורה, אני עשיתי בדיקה טובה ויש לי הדמיה טובה, ופה אנחנו גולשים לנושא של השמירת תמונות, שזה נושא חשוב שאין כמו במיוחד בנוירוסונוגרפיה, בכל דבר, אבל בנוירוסונוגרפיה. והוא שולח לי תמונה, אומר, תסתכל, קורפוס קלוזום שבוע 23, אני מסתכל על קורפוס קלוזום, תמונה למופת, אין פה שום דבר שיכול להפריע. ואז אישה מגיעה אחרי שיחה יום למוחד אלינו ליחידה בשבוע 38 ו-4 ימים. זה נושא שאני חייב להגיד עוד מילה, שזה נושא, כל הנושאים האלה הם נושאים טרגיים, יוסי דיבר על זה, הוא נגע בזה, נושאים טרגיים למשפחות, פחות לרופאים, אבל אנחנו סובלים יחד עם משפחות, תאמינו לנו, זה מאוד קשה. אז מגיעה משפחה בהיריון ראשון, שבוע 38 ו-4 ימים, שתינוק יכל להיוולד יום לפני, לקבל תינוק הביתה. וזה מה שאנחנו מקבלים. שימו לב מה שקורה עם קורפוס קלוזום. קורפוס קלוזום הוא לא רגיל. תכף
יבוא עוד הסבר, אם למישהו יש פה משהו שהוא מפריע, אני קורא קצת להסתכל בתמונה, לחשוב, נתקדם. אין ספק שזה קורפוס קלוזום, אנחנו רואים פריקלוזל ארטרי שהיא עוטפת אזור של קורפוס קלוזום, אבל אנחנו רואים רק חלק הקדמי, אנחנו רואים פה חלק של רוסטרום, גנום וחלק קטן של בודי, אנחנו לא רואים שום דבר אחורה, משהו שהוא מאוד מוזר, והיה קורפוס קלוזום, אין ספק שהוא היה. ופה אני גולש לנושא של ההדמיה וטכניקה של ההדמיה. לא יכולנו לקבל הדמיה טובה בשבוע 38 ו-4 ימים אם לא היינו עומדים מעל פונטנלה והסוטורה הסגיטלית. לפעמים זה קשה, הרבה פעמים זה קשה, אבל זה חייב. ופה אני הולך ומראה לכם אזור שהוא פרסגיטלי, אנחנו מסתכלים פה על האזור הצינגולייט, אז אנחנו לא בדיוק באמצע, אנחנו בפרסגיטלי, בכמה מילימטרים מקו האמצע, ושימו לב, סולקציה, צינגולייט, ואני הולך לצד שני, אני הולך לצד שני, ומה קופץ פה? תראו פה, זה סולצי שהוא לא יכול להגיע עד האזור קורפוס קלוזום, כי מה שצריך לעצור אותו זה פרקלוזר סולצי וזה צינגולה, וזה לא עוצר. אז זה מאוד מזכיר הסולקציה הרדיאלית שאנחנו רואים בהפרעות בהתפתחות בקורפוס קלוזום, אבל היא רק אחד, כי באזורים אחרים, מקדימה, כן קיים קורפוס קלוזום וכן קיים צינגולה. ומפה אני הולך ומדבר על האזור האחורי של אותו עובר, שאנחנו מסתכלים וצופים בפוסה האחורית, זה נורמה, כמובן זה נורמה. אני במהירה שם את זה, שאנחנו נזכיר לכם קצת את האנטומיה התקינה, ועוד פעם אנחנו מדברים על זה שאנחנו מסתכלים על האזור דרך הפונטנלה האחורית, ובגלל זה יש הדמיה מאוד טובה, אנחנו במהירה נעבור על זה, זה סרבלום, זה טקטום, אקוידוק, טיגמנטום, חדר רביעי ופונס. זה שבוע 23-24, אנטומיה נורמלית, זה לא אותו מקרה, זה פשוט נורמה. ועכשיו תסתכלו מה קורה במקרה שלנו. נכון שזו תמונה קצת שונה מבחינת האיחוד, אבל תזכרו שזה שבוע 38 ו-4 ימים, אבל עדיין אנחנו עומדים באזור הפונטנלה האחורית, תראו מה קורה פה. זה חתך הקורונלי, זה חדר רביעי, זה לא חדר רביעי רגיל. תראו מה קורה פה, זה לא חדר רביעי רגיל. תסתכלו, אנחנו רואים פה, זה אקוידוק, זה טקטום, תסתכלו על חמש, על טיגמנטום, זה לא טיגמנטום רגיל, משהו מתרחש גם בפוסה האחורית, להשוואה, וזה, משפחה החליטה להפסיק הריון, וזה מה שאתם רואים, זה, אלה הבחנות פוסט מורטם, דיפורמת קורפוס קלוזום, וסקולל מלפורמיישן, מלפורמיישן מדולה, הרניאציה, כלומר, המוח עצמו, ככל הנראה, בשלבים המוקדמים, הוא היה בהתפתחות תקינה. אבל הייתה מלפורמציה בכלי הדם, שגרמה להרס בהמשך ההתפתחות. ואם לא היה דוקטור עימד עם עין חדה וידע רחב, התינוק היה נולד לסבל. אנחנו נדבר, אני מבין שאני קצת גונה זמן, אנחנו נדבר קצת על גידולים. אנחנו נדבר על גידולים, זה דבר הכי הכי נדיר שיכול להיות, אז אני מציע שאנחנו נלך ישר למקרים, אנחנו מדברים על תרטומות, אנחנו מדברים על חוריות פלקסוס, אנחנו מדברים על הטיפיקל תירואיד רבדואיד טומורס. בואו נלך למקרים. ג'רם סלס טומור, מקרה שהוא מאוד מעניין, כל התיאוריה אפשר לקרוא, אבל מקרה מאוד מעניין. היינו בברלין באיסווק, ופרופסור מלינגר התבקש שהוא והצוות שלו נעשה ייעוץ. אנחנו ראינו תמונות מהרופא שהוא הביא לנו לאולם ההרצאות, ולא יכולנו להבין שם שום דבר, ואז שאלנו האם זה יהיה מקובל על כולם שאנחנו ניסע לקליניקה ונעשה שם את הבדיקה, וזו הבדיקה, זו הבדיקה. מה אתם יכולים לראות פה? אתם יכולים לראות פה, תכף זה יבוא, בינתיים פה, אתם יכולים לראות פה אזור היפר-אקוגני, אזור היפר-אקוגני, אתם יכולים לראות קורפוס קלוזום, שהוא קורפוס קלוזום קצר ובעייתי, זה בבדיקה דינמית, וכשאנחנו ראינו את הממצאים האלה, אז מה היו הבחנות? הצוות שעשה בדיקה בברלין, בקליניקה, הם אמרו שהם לא יודעים, מטופלת נשלחה
לווינה, ובווינה הייתה הכנה של ליפומה בשבוע 24, שזה מאוד מאוד בעייתי להגיד ליפומה 24, כי אנחנו רואים את זה הרבה יותר מאוחר בדרך כלל. ההבחנה שאנחנו עשינו בתוך כדי בדיקה, זה הייתה הבחנה של דיסגנזיס קורפוס קלוזום, מלפרמשן קורטיקל דיבלופמנט, סקיזנצפלי שאלה, צרבל אדמה והטרוטופיות. ואז הבאנו את המקרה לעולם שהיו שם כל הגדולים, לא נקוב בשמות, ועלתה השערה של טרטומה. למה טרטומה? כי יש פה גוש שהוא מטיל צל, הוא מטיל צל, אז זה משהו שהוא בהחלט מתאים לטרוטומה, וטרוטומה זה הבחנה שאנחנו אמרנו, אוקיי, אז כנראה זה טרוטומה. הטרוטומות, פשוט קצת תיאוריה, הטרוטומות, המקום הכי שכיח הופעה זה מעל חדר השלישי, שם זה מופיע. ומה אנחנו רואים פה? זה אזור שראינו אותו שהוא ספליט, שהוא סקיז. יש פה חסר רקמה בפרנכימה המוח וזה מגיע לחדר. זה מגיע לחדר. אנחנו כן רואים שיש בצקת במוח, תסתכלו, אקוגניות סביב הפרק, של סביב צינגולה, תסתכלו שינוי באקוגניות, וכמובן דיסגנזיס קורפוס קלוזום. וכשאנחנו הסתכלנו ממש בלופה, בהגדלה, אתם יכולים לראות פה, אתם יכולים לראות פה את האוטופיה. כלומר, יש פגיעה מאוד קשה, פגיעה בכמה אזורים בהתפתחות המוח, ומה היה ההבחנה הסופית בפתולוגיה? סקיזנצפלי, פחיגיריה, פולימיקרוגיריה, אבסנט קורפוס קלוזום, בצקת, מה שלא היה שם, לא היה לא ליפומה ולא טרטומה. אבל זה כן היה נראה באולטרסאונד כי טרטומה. נקפוץ, עוד פעם אני קצת גונב זמן, אני רוצה לדבר על המקרה, אנחנו כולנו מדברים ויודעים מה זה יכול להיות פלקסוס ציסט. צריך רק לזכור שזה לא תמיד ציסטה, זה גם יכול להיות, פלקסוס פפילומה. ויש שתי דרגות, שלוש דרגות של פפילומה, וזה יכול להיות מצב שהוא מצב אחרי לידה, יכול לבוא כתהליך ממיר. בסך הכל זה מקרים נדירים. מה זה יכול לגרום? זה יכול לעשות ונטריקולומגליה, בגלל שיש אבסטרוקציה מכנית, יכול להיות דימום, יכול להיות אובר פרודקשן של CSF, ויכול להיות הכל ביחד. וזה המקרה שלנו. אנחנו מסתכלים עכשיו, עוד פעם תזכרו, אז זה תמונות משבוע 37-38, שטכנית זה לא פשוט לעשות בדיקה, כי כל החלונות האקוסטיים שלנו הם כבר די סגורים. ופה אנחנו רואים בחתך פרסגיטלי, כתבתי findings ולא finding, כי יש פה ברבים, יש פה ציסטה וציסטת בת. ציסטה וציסטת בת שמקורה בחדר, אבל זה מתפשט אל תוך הפרנכימה. תסתכלו גם על השינוי באקוגניות מסביב. אתם רואים שיש גם בצקת ברקמת המוח. עוד פעם, חתך בהגדלה, חתך סגיטלי וקורונלי. מולטיפלנר, פשוט בשביל להבין אוריינטציה בשבוע כזה, אתה לא יכול להשתמש בחתכים בבדיקה דינמית. אתה חייב לדעת, אתה צריך להתמצא במרחב, ומולטיפלנר פה מאוד מאוד עוזר. ואלה התמונות ב-MRI, תינוק נולד, המשפחה המשיכה בהיריון, זה תינוק נולד, זה מאוד דומה למה שראינו באולטרסאונד בהיריון, אתם רואים ממצאים ציסטים, הם ברבים, ואתם רואים פה בצקת. וזה מה שקרה אחרי שפרופסור קונסטנטיני ניתח את התינוק, אתם רואים שירדה הציסטה וירדה הבצקת. מדולובלסטומות, עוד פעם, בואו, אנחנו קצת נקפוץ עוד פעם, בגלל אני רוצה להראות לכם פשוט את האולטרסאונד, אסטרוציטומה, זה מקרה של פרופסור מיילנגר לפני כמה שנים, זה גידול שהוא גידול נדיר בתוך הרחם, שאתה יכול לראות אותו פעם, פעמיים בחיים, אם אתה מיינדד לבדיקות האלה ואתה עושה אותם באלפים, זה גידול שהוא גידול נדיר, והוא מופיע בשבועות המאוחרים. אבל בגילי הצעיר במקצוע יצא לי לראות מקרה שבשבוע 16 הופיע גידול. הופיע גידול שזה פרזנטציה סופר מוקדמת. סופר מוקדמת. זה גידול בשבוע 16 שכנראה זה היה מדולובלסטומה. תראו, יש פה אזורים שהם אזורים היפר-היפואקוגנים.
מולטיפלנרי. גידול מאוד מאוד גדול. איך אנחנו יודעים שזה גידול ולא נגיד דימום? כי יש כלי דם, יש כלי דם שעוטפים וזה מאפיין את הדימום. ולעומת הדימום, שזה גם אזורים, שזה אזורים עם אוקוגניות משונה בפוסה האחורית, זה דימום. זה פשוט שמתי את זה להשוואה, ברור שזה לא הגידול. עוד במהירה על טוברוסקלרוזיס. טוברוסקלרוזיס זה מחלה שפרופסור מיילינגר דיבר, אני רוצה להראות לכם פשוט ממצאים, כולנו יודעים שזה דנומו, כולנו יודעים אחוזים, אני רוצה שאנחנו נעבור גם למקרים, ומה שחשוב בעיניי שאנחנו נזכור, שכשאנחנו רואים את המקרים האלה, אנחנו מקבלים אותם בשלבים מאוד מאוד מאוחרים. כשאנחנו מקבלים אותם בשלבים מאוחרים, אין לנו זמן לגנטיקה, אין לנו זמן לקבל, ואז יש קריטריונים שהם קריטריונים קליניים. ומה הם קריטריונים קליניים? יש מייג'ור, מיינור. כשאנחנו מדברים על פגיעה בלב ובמוח זה מייג'ור, וכשפגיעה בכליה זה מייג'ור, ואם יש משהו אחר זה נכנס למיינור. מספיק לנו שיהיה לנו אחד מייג'ור ואחד מיינור, או שניים מייג'ור, אנחנו יכולים להגיד שיש לנו הבחנה, כי פה צריכים להחליט די מהר ובהול מה ממשיכים, אם ממשיכים הרעיון או לא ממשיכים. אנחנו יודעים רבדומיומות, זה פרזנטציה המוקדמת בתהליך. רבדומיומות, לפעמים רבדומיומות שהן קטנות, לפעמים קשה לראות אותן, וטוברומות במוח, טוברות במוח. שאתה לא חייב לקבל כל המוח הרוס, אתה יכול לקבל רק נודול אחד, וזה כבר עושה פרוגנוזה והבחנה מאוד מאוד קשה. פה אתם רואים נודולים רבים, פגיעה קשה של רקמת המוח וטוברוסקלרוזיס, וכיוון שהפרוגנוזה היא טובה, אז נשים מעדיפות להפסיק הריון. ומה ששמתי לכם בהתחלה, אתם כנראה כבר שכחתם, מה שזה היה זה שבוע 12 הקרניה, ומה שאתם רואים פה את הפטריה הזאת, זה מוח שהוא כולו בחוץ, ורנדר, ככה נראה מוח בשבוע 12 כשהוא לא מכוסה בקלווריום. ואז מה take home message? 22 זה מאוד מוקדם, 22 זה לא מספיק, אולי מומי מוח הם לא הכי שכיחים, אבל התוצאות, outcome של ילדים, זה פשוט קטסטרופה אם אנחנו לא הבחנו. תודה.